זה נראה לו טוב. אני חושב שהתחלנו את המשחק טוב. אני יכול להגיד, אני אסכם, כי אין הרבה יותר מדי מה להסביר עכשיו, אבל אנחנו כרגע לא מספיק טובים. לא במשחק הזה, יש פה מהלכים טובים. בואו אנחנו פותחים משחק טוב. אנחנו לא מצליחים לייצר רצף של איכות לאורך משחק שלם. זה המצב כרגע, המצב המנטלי של השחקנים. לא טוב כרגע. לא משנה מה אני עושה ומה שאנחנו עושים במשך השבוע, עדיין זה לא מצליח להרים אותם לרמה שהם ינצחו את סכנין בבית, כי זה משחק שהם צריכים לנצח, ואפילו בקלות, אבל כרגע אנחנו לא מסוגלים לעשות גם את זה. אנחנו לא מספיק איכותיים בשביל להפקיע, לא מספיק מרוכזים בשביל לא לספוג. ספגנו שני שערים, שתי מתקפות שאנחנו יוצאים למתפרצת. כרגע זה המצב, מצב לא טוב. ננסה לייצב את השורות. אני חזק. אני מקווה שהשחקנים יהיו חזקים לפחות כמוני. אבל זה המצב כרגע, חבר'ה. אתם יודעים, אין מה לדבר על אירופה כרגע. זה בהישג, זה כאילו נראה בהישג יד, אבל זה רחוק כרגע. המצב שלנו הוא לא טוב, אני אומר את זה, בכאב, כי אני מכיר את הקבוצה. אבל שוב פעם, אני לא מוותר, אני נלחם עד הסוף. אני יודע, והייתי במצבים קשים גם בקבוצות ששיחקתי. כרגע זה לא הולך להיות קל, כי הפלייאוף, התחלנו אותם 3 הפסדים, ויש כל משחק הוא משחק קשה מול קבוצות טובות. אבל כמו שאמרתי, אלה שיהיו חזקים, בסופו של דבר יביאו הישגים למכבי חיפה בעתיד. אבל אמרתי, אנחנו נאבק עד הסוף, נקווה שהשחקנים יהיו מספיק חזקים בשביל להרים את עצמם ולספק תצוגות יותר טובות. אין לי טענה לקהל, הקהל מאוכזב, גם אני מאוכזב. זכותו להביע מחאה, זכותו לצעוק מה שהוא צועק. אמרתי, אני אתן את כל כולי למועדון הזה עד הסוף. יש בוש אחד שמחליט, אם הוא יחליט משהו, זכותו המלאה שיחליט. אני מכבד את הקהל, זכותו לצעוק, זכותו לקלל, זכותו גם לצעוק להתפטר, זה בסדר גמור. ננסה לעשות את זה יותר טוב בהמשך. אני מקווה שהשחקנים יהיו מספיק חזקים בשביל להרים את עצמם ולספק יותר איכות במשחקים. אבל זה הולך להיות קשה. נכון, אנחנו התחלנו טוב, לא חשוב מה איך התחלנו, חשוב לחזור לראות כמו קבוצה. זה מה שאמרתי, ואני, המסר שלי לשחקנים ולכל אחד לקחת אחריות ולראות כמו קבוצה. יכולת פחות טוב, יותר טוב, זה לא משנה עכשיו, כרגע. כרגע מה שמשנה זה לראות כמו קבוצה. כי כמו מכבי חיפה, מועדון גדול, אסור לראות כמו היינו שבוע שעבר והיום גם. להסביר עכשיו זה לא מביא נקודות, וכל אחד מאחד יש לנו עוד 7 משחקים, לא משנה מה יהיה שנה הבאה. חשוב לכל שחקן פה לחשוב, כי זה כבוד גדול לשחק במכבי חיפה, להיות פה וזה זכות גדול. ולראות שזה אכפת לכל אחד מה שקורה במגרש ומה שקורה במשחקים, ולשנות, לשנות, לשנות את הגישה, לשנות, לעשות את משהו, כי זה הזדמנות לכל אחד כאן להיות פה במכבי חיפה, ואסור לנו לפספס את זה. כרגע זה לא חשוב לחשוב אירופה לא אירופה, חשוב לשחק כמו קבוצה, כמו מכבי חיפה חייב להיות. זה המסך.